מהי שיטת פלדנקרייז? הרבה אנשים שואלים מאיפה השם פלדנקרייז. שיטת פלדנקרייז נקראת על שם האיש שיצר אותה, דוקטור משה פלדנקרייז. והיא שיטה לימודית חינוכית לשכלול התנועה והתפקוד של האדם. בעזרת שיטת פלדנקרייז אתה יכול להרחיב את תחום ומגוון התנועות שלך, לשפר את הגמישות, הקואורדינציה שלך, ולחזור לתנועה הטבעית והיעילה שהייתה לך בעבר. שיפור זה משפיע גם על התפקודים הכלליים והקוגניטיביים שלך. השיטה עצמה מבוססת על עקרונות ביומכניים, על הבנת תהליכי למידה והתפתחות אנושית. הרחבה של הדימוי העצמי שנעשית על ידי סדרות של תנועות לחלקי גוף שאינם מודעים לנו, מאפשרת לנו לשתף את עצמנו יותר ויותר בתפקוד היומיומי. התלמיד נעשה מודע להרגליו ולקיבעוניו, ומפתח אופציות נוספות לתנועה. העלאת הרגישויות בשיטת פלדנקרייז מסייעת לאדם לחיות חיים יותר מלאים, יותר יעילים ויותר נוחים. השיפור בתפקוד הפיזי אינו בהכרח מטרה בפני עצמה. השיפור מבוסס על פיתוח של מודעות תפקודית כללית בחיים. אז למי מיועדת שיטת פלדנקרייז? בעצם לכולם. לתינוקות, לילדים, לנוער, למבוגרים וגם לקשישים. גם אנשים עם מוגבלויות וקשיי תנועה יכולים להפיק תועלת רבה משיטת פלדנקרייז. שיטת פלדנקרייז מועילה לאלה הסובלים מכאבים כרוניים בגב, בצוואר, בכתפיים, במפרקי הירכיים, בברכיים, בקרסוליים, כפות הרגליים, וגם לאנשים בריאים הרוצים לחזק את הדימוי העצמי שלהם. שיטת פלדנקרייז מסייעת בעבודה עם מערכת העצבים המרכזית, במקרים של טרשת נפוצה, שיתוק מוחין ושבץ. גם ספורטאים, מוזיקאים, שחקנים ואומנים, כולם יכולים לשכלל את יכולותיהם ואת היצירתיות שלהם. אנשים מבוגרים יכולים לשחזר ולשמר את יכולותיהם לנוע בנוחות וללא מאמץ. אחרי שיעור בשיטת פלדנקרייז, אתה מרגיש גבוה יותר, קל יותר, וברוב המקרים גם הכאבים הולכים או נמוגים. מה קורה בשיעור בשיטת פלדנקרייז? שיעורים בשיטת פלדנקרייז מתקיימים בשני פורמטים. שיעור קבוצתי שנקרא מודעות בעזרת תנועה, שבו המורה מנחה את התלמידים לבצע רצף של תנועות בתנוחות בסיסיות של שכיבה, ישיבה או עמידה, ושיעור אישי שנקרא אינטגרציה תפקודית, או באנגלית functional integration. השיעור האישי תפור על התלמיד ועל יכולתו ללמוד, ונעשה במגע עדין וללא הפעלת כוח בכלל. אנשים הלומדים בשיטת פלדנקרייז נקראים תלמידים ולא מטופלים, משום שהתהליך שהם עוברים הינו למעשה תהליך לימודי בעיקרו. מה קורה בשיעור קבוצתי מודעות בעזרת תנועה? בשיעור הקבוצתי מנחה המורה את התלמידים ברצף של תנועות המתייחסות לפונקציה אנושית מסוימת. התלמידים חוקרים את האפשרויות השונות לביצוע התנועות בקלות ובמתינות, תוך תשומת לב רבה שבה יבואו לידי ביטוי מחשבה, תנועה, תחושה ודמיון. רבות מהתנועות מבוססות על רצף ההתפתחות האנושית והפעילות היומיומית, כגון עמידה, הליכה, ישיבה, כפיפה, הושטת היד, מבט הצידה, מבט לאחור וכו' וכו'. ישנם מאות רבות של שיעורי מודעות בעזרת תנועה,
והם שונים ומגוונים ברמת הקושי והמסובכות שלהם. הדגש הוא כמובן על הלימוד והבחירה של התנועות היעילות והטובות, שמאפשרים זניחה של תנועות הרגליות מזיקות ורכישה של תנועות חלופיות. התוצאה היא גמישות רבה יותר וקואורדינציה משופרת. מה קורה בשיעור באינטגרציה תפקודית, ה-FI? השיעור באינטגרציה תפקודית נעשה בדרך כלל בדרך לא מילולית. התלמיד המטופל לבוש בצורה נוחה, ישכב בדרך כלל על מיטת טיפולים בתנוחה נתמכת, והמורה בעזרת ידיו בתנועות עדינות וקלות, וללא שימוש בכוח או במכשור כלשהו, יתמוך ויאפשר לתלמיד המטופל לחוש את הרגליו, ויציע לו אפשרויות נוספות חדשות. השיעור מותאם לכל תלמיד ולצרכיו באותו זמן. במה שונה שיטת פלדנקרייז משיטות אחרות? שיטות נפוצות כמו מסאז' וכירופרקטיקה אומנם משתמשות במגע עם השלד והשרירים, אך ההתייחסות היא מקומית, זאת אומרת למקום הפגוע. כך לדוגמה יכול מסאג'יסט לשחרר שריר תפוס, וכירופרקט מיומן יכול להחזיר למקומה חוליה מעמוד השדרה שחרגה ממקומה, ובכך להקל על הסימפטומים והכאב. שיטת פלדנקרייז מתייחסת לגוף בכללותו, לשלד, לשרירים, למערכת העצבים ולמוח, וליכולת המטופל לחזור וללמוד לשלוט בתנועותיו ובתאום ביניהן, על מנת לייעל את התפקוד היומיומי שלו. בשיטת פלדנקרייז לומדים איך להימנע מקיבוצי שרירים חוזרים ומשימוש מזיק במפרקי השלד השונים. אז איך מכשירים מורים בשיטת פלדנקרייז? כל המורים המוסמכים חייבים לסיים 800 שעות של הכשרה במשך 4 שנים, שבהן הם חווים שיעורי ATM, שיעורים קבוצתיים, שיעורי FI, אלה השיעורים האישיים, אנטומיה, תנועה ותפקוד, ועוד הרבה נושאים שונים ומגוונים. ההכשרה מתבססת על הידע הנרחב שהנחיל דוקטור משה פלדנקרייז בתחומי המכניקה, הפיזיקה, הנורופיזיולוגיה, הביולוגיה, ההתפתחות, התנועה ותורות לימודיות שונות. ובכן, מי היה משה פלדנקרייז? משה פלדנקרייז נולד ברוסיה ועלה ארצה בגיל 14 בשנת 1918. לאחר שהשלים את לימודיו התיכוניים ותקופת עבודה בארץ, נסע לפריז להמשך לימודיו. הוא השלים את לימודיו וקיבל תואר דוקטור בהנדסה מהסורבון, ושם בפריז הוא יסד את מועדון הג'ודו הראשון בצרפת. עם פלישת הנאצים לצרפת הוא נמלט לאנגליה, התגייס לצבא הבריטי ושירת ביחידה שלחמה בצוללות הגרמניות. עם הקמת צה"ל הוא התמנה למפקד היחידה לחשמל ואלקטרוניקה בחיל המדע. פציעה בברך הגבילה את תנועתו והסבה לו סבל רב. הוא השתמש בגופו כדי להיחלץ מהפגיעה, לימד את עצמו ללכת כראוי, ופיתח את תורתו שהושתתה על יכולת המוח ומערכת העצבים ללמוד ולהשתקם.